אני מזמינה את מר רונן מרלי, ראש העיר נהריה, לשאת את ברכתו לכבוד יום העצמאות ה-71 למדינה. אנחנו בעיר נהריה החלטנו להשקיע בחינוך, ואני שמח לראות את בית הספר המדהים הזה עם המנהלת והסגל המצוין שיש כאן. אתם מקבלים פה חינוך מדהים. ירושלים בסליחות, מחוף כנרת ואכזיב, מהמסיבות של תל אביב. אבי חלם והתפלל לחיות בארץ ישראל. היום ילדי אותי שואל, מה הסיפור של ישראל? כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים המנגינות, שבט אחים ואחיות. אוספים ביחד נדודים, ותפארת מדינת ישראל. תמיד געגועים, אדם נוף מולדתו, חורת קווים בכף ידו, בין התפילות לנדרים, ריחות פרדס של הדרים, ובעיניה של אמי, תמיד אמצא את מקומי. על הגיטרה מתנגן ניגון עתיק שמחבר. כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו שורשים, ואנחנו הפרחים המנגינות, שבט אחים ואחיות. טלאים של הסיפור, כמו שתי מילים להתחבר, בחוץ האב של משורר. אני מכאן אני שייך, וכל חבר שלי כמו אח.